אנחנו עדיין צריכים לחכות לתוצאות האמת, אבל דבר אחד כבר ברור. הדרך שלנו, דרך הליכוד, הוכיחה את עצמה. הלילה הזה הולך להימשך יומיים. עד שלא תיספר המעטפה האחרונה, שום דבר לא נגמר ושום דבר לא נסגר, ואנחנו נחכה בסבלנות, גם אם אין לנו סבלנות, עד שיגיעו הנתונים הסופיים. באתי לכאן הלילה כדי להגיד לכם תודה מעומק ליבי. יש עתיד עשתה היום הישג נדיר.